היית מאמין? כבר כנס. עוד שנייה בוחרים את השינשינים החדשים. עוד שנייה מחליפים אותנו. לא יודע מה לעשות, אני אשמח שתעזור לי. תעזור לי אבל, למה אתה לא עונה? ליאור, למה אתה לא עונה? ליאור, למה אתה לא עונה? ליאור, חייב! קומונת בן שמש, שיר מלששים. מי היה מאמין שיהיה פה שינשין? הגעתי כמלשש ועכשיו אני מלשין. הכפר מטורף, מציל לכולם רף, על כל החניכים עלייה. השעון מצלצל, אותו אני לא אצל. קלי מתקשר, שוב אתה מאחר, קפה שחור חובה ולמשק אני בא. יש לי מכנסי עבודה. נהנה לי פה בגנזו מדבר עם החיות. במטילות עם איתמר כולם רוצים להיות. חלבדה אני בפטם האווירה, זורק פה חסות לא ניגע בחממה. אני שישין בסיירת, אין לי זמן לישון. בנוי מיקי מגזם ומשקיעים ראשון. הבנות רצות לרפת, יש הימורי חליבה. כל פרה פה מטורפת, כל משמרת חוויה. אני עפה לקומונה, אני תשפל. אני עפה לקומונה, אני תשפל. אני בן שמניות, אוהב בכפר לחיות, פחד המת להיות כל היום. תאכלו בגלים בשדות, במשק משמרות, עם מיקי חוויות, הוא חיה. בשבת זה תמיד חובה, שוב אני מוקפץ הטרם כי חניך נפצץ, עובר עוד חוויה, קומונה משפחה. לא מאמין שיש לי רק שנה. דיסקו בשישי אני מזיז את כל הגוף, משם ליציאה באוויר מתחיל לעוף. מסתובב לי בכפר אני שינשין אני לוהט, תנו לי את הטרקטור אני אנווט. המדריכים כאן אחים, עולה לקבוצות, מכור לחניכים ולצוות לא פחות. אמהוסית בשיחות, בית לא רוצה לראות, מתכנן וקומונה לא יכול כבר לחכות. היי בנות די מספיק, כמה את אוכלת? לודה כבר קלטה, כמה את אוכלת? אצל צדוק בשישי דופק פה שניצל זה בזנת, מהכנס כבר ידעתי כי יצאתי מאופנת. אני עפה לקומונה, אני תשפל. אני עפה לקומונה, אני תשפל. אני בן שמניות, בכפר לחיות, פחד המת להיות כל היום. אני שינשין בכפר, הכי טוב בתקר, רמה מעל כולם, זה בדוק. אני בן שמניות, אוהב בכפר לחיות, בן שמן זה בלב, את הכפר אני לא עוזב, את כולם פה אוהב, כן אוכל לא שוטף. כל חופש יש טיול, בסוף שנה בחול, אין עוד טורניר כזה, בן שלם. אני עפה לקומונה, אני תשפל. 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 חייקין? אתה בא להוא?